ביתר מצליחה להשוות בסופו של דבר. אני חושב שאספריה צריך לקבל צהוב על ההתגרות בקהל של הפועל תל אביב, אבל סיומת אדירה שלו בעונת סי, כבר אמרנו, שוע עם קרן טובה, נגיחה ראשונה של הבלם לדעתי, של בורודי, ואספריה בסיומת אדירה, כמה אתלטיות, פוגש את הכדור בדיוק בנקודה הנכונה של הנעל, עם המלא לפינה הרחוקה, זובס לא יכול להגיב לזה בכלל. חבל על החגיגה הזאת שהוא הולך להקנית את תועדי הפועל תל אביב, מיותר מאוד.